הבא של שימי, תשאיר הודעה, נחזור אליך בהקדם. אלמוגי. תעלה לאוטו. אור, אור אני מבין, תעלה, נפתור את זה. מה תרוץ הפעם? אין שום תרוץ, תעלה לאוטו עכשיו! עכשיו גם היא פה? כן, היא פה. מפריע לך? עזוב. תחגור חגורה. תחגור חגורה. שגם היא תחגור. אתה אמור לשמש לה דוגמה. למה מי היא בשבילי? אחותי הקטנה? כולה בדודה. תחיל אתה לשמש דוגמה. תפסיק להיות ילד. התבגר. אני לא חושב שצריך להתבגר. שמור על הפה שלך. דדי, אפשר את האייפוד שלך? את הדלק. יופי, מתאים לך לשכוח. יורו, יפסיק עם המשחק הזה כבר. אני פה עם אלמוג ואור. לא, לא, הכל בסדר. פשוט נתקעתי בלי דלק. יש מצב שאת מקפיצה אני? רש, זה מעצבן. אתה מעצבן. רשי 40. אני כבר חוזר אלייך. תפסיקו עם זה שניכם. מה זה מפריע לך? יופי, ברור שתבחר בה. כמו תמיד. אל תגיד לי במי בחרתי. את הבחירות שלי אני עושה עם עצמי. מה שתגיד. צא. יש פה אפילו את הסגול שאתה הכי אוהב. מחלב את הכתום הבא. אז מה, איפה היית היום? איפה אתה היית? נראה שלך יותר מעניין. סתם, לא משהו מיוחד. כועס עליי, אה? כועס? מה פתאום כועס? אתה אב השנה. אם נדבר זה יקל עליך. אתה רוצה לדבר? בוא נדבר. למה אתה עושה את זה? עושה את מה? אל תשחק אותה, אני יודע שהיית צא לפני זה. כבר שמעתי שאותי שאתה בטלפון. מה קרה? אתה צריך לבסטר אלמוג? תוריד את הקול שלך ואל תצעק עליי. היא שומעת, אתה יודע. לא מעניין אותי. שתשמע. גם כן אבא. אני אבא שלך אם תקבל את זה או לא. אבא? אתה מעז לקרוא עצמך אבא? מתי בדיוק היית שם בשבילי? שאתה עם דודה שלי? או ששחקת אלמוג במקום להיות שם בשבילי? או שאתה חוזר הביתה באחד בלילה כל יום? אני חוזר הביתה מאוחר כי אני מביא לך ולאחים שלך אוכל. שקרן! ששחקת לרגע שיש לך ילד. שמחכה שאבא שלך יחזור הביתה. אבל אתה, כל היום בחלום המתוק שלך. אור, אני מנסה. אני באמת מנסה, אבל אתה חוסם אותי. אתה אפילו לא נותן לי הזדמנות. כל היום אתה בחזרות שלך, או עם החברים שלך, או אני לא יודע מה. אה, זהו? מבטרים? אני לא בן שלך יותר. ומה עם אמא? עליה, עכשיו אתה שפגעת בה? ועוד עם אחותה? אתה לא מתבייש? אור, אני התאהבתי. אני בן אדם, אני לא בוחר במי אני מתאהב, אני לא מכונה. אל תהיה ילד, תתבגר.
אז זהו, שאיתה אני מרגיש כמו ילד. טוב לי איתה. אבל אני שונא אותה. ואני אוהב אותה. שונא אותך. אור. אור. אור, בואי נה. אור! אבא, אני רוצה לעמוד נוחה, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם. אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי של המסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה.